היה לי קוצר נשימה, ופתאום עובר לי סרטים בראש, ואני לא מפסיקה לחשוב על הרע ביותר, פשוט סרטי אימה בראש שלי. הבנתי שכאילו אני חווה ממש הפרעה נפשית. להיות בגיל ההתבגרות זה מלחיץ בכל שלב ובכל גיל, בכל תקופה. ואצלכם שיש לכם גם את הסביבה הפיזית, החברים בבית ספר, יש לכם גם את הנושא של הרשתות החברתיות, מה שרק מגביר יותר חרדות. אבא שלי נפטר כשהייתי בת 15. הוא קיבל דום לב, הוא היה בן 45. קיבלתי כאפה כזה לחיים. התחלתי להילחץ כל דבר שאפשר כאילו למות כל רגע. והתחלתי עם הציפרלקס, אחרי שבועיים זה מתחיל לפעול. זה גורם ללב שלי להיות רגוע. אין לי את הקפיצת פחד הזאת. לפעמים נשירה מבית הספר, פגיעה עצמית, התנתקות מהחברים, ניתוק של קשרים עם ההורים. יש לזה המון השלכות מאוד טובות, רעות. אני חושבת שלבית ספר יש תפקיד מאוד מרכזי, גם בלמנוע משברים נפשיים וגם לעזור לילדים שחווים משברים נפשיים. לחץ לימודי הרבה מאוד פעמים, לחץ חברתי, לחצים מן ההורים, מצוקות של עניין של דימוי אישי, ביטחון אישי. כל הדברים האלה יכולים להתרגם לסוג של מצוקות נפשיות. היום זה ברשתות החברתיות כבר, אני משתפת את העוקבים שלי. כשאנחנו פותחים את הרשת החברתית, אנחנו רואים שכולם שם מאוד נוצצים ויפים ומבלים במסעדות, אז הפער בין איך שאני מרגיש, כי אני אולי דחוי חברתית, או החיים שלי לא נראים כמו שנדמה לי שהם נראים אצל אחרים, אז יש קושי, הקושי שלי מתגבר. אני חושב שיש לזה סטיגמה שלילית, ואנשים אולי לא מטפלים בדברים בגלל שהם חוששים שהם יסומנו כאנשים בעייתיים, אנשים חלשים, או חלילה משוגעים, ולכן הם לא מטפלים בזה. אבל כדאי לטפל בזה, כי הרבה פעמים הדברים הם יכולים להיפטר על הדרך טובה. אני רוצה להגיד שאסור להתבייש בזה. הרבה עוברים את זה, אפשר להגיד שכולם עוברים את זה. קודם כל, משתפים את הסביבה שלכם. קודם כל. מייעצת לכל בני נוער, שלא, איך אומרים, don't ignore it, לא להתעלם מזה. פשוט לנסות לא לוותר על טיפול, ולא לוותר על עצמך ever. שהדבר הכי טוב הוא לקבל איזשהו טיפול כולל. באמצעות קודם כל פנייה לבעל מקצוע, שזה אומר או רכזת השכבה, ובשלבים יותר מתקדמים לפסיכולוג, או במצבים קיצוניים גם לפסיכיאטר.